קיבוץ אמר. הקיבוץ מתמודד כבר 23 שנה עם תופעת השינשינים. שלחנו את כתבנו לשוחח עם כמה אנשים מהקיבוץ ולהבין מה הם באמת חושבים על השינשינים. האם הם באמת תורמים לקהילה, או שמדובר בחבורה של ילדים שמשלמים להם לעשן בלישק בצפון הקיבוץ? האם הם הסיבה האמיתית להפרטה? והשאלה החשובה ביותר, מי פתח את עין מוסא? כל זאת ועוד אחרי החדשות. שום כלום. אוי, עצום. אומר, אשם בהכל. גלוז לא עושה כלום. יעני קצת חוסכת כסף באוכל, לא עושה מספיק אוכל. זה ברור מאליו, ומה הסיבה היחידה? אלון היה במאפיה? כן. וואו, גדול. לא היינו ציוניים מספיק. איזה? לא מכיר. לפי דעתי בגלל ארוחות ערב. בגלל ההפרטה שבאה בגלל השינשינים. יש תקווה להציל את סמר. על ידי השינשינים. קומונה להשמיד. אוקיי. אין תקווה, אלון עזב. וואו. אני לא רוצה להסתבך, תודה. וואו. קוקי, מה? יכול שיהיה שמח, אווירה. גלוז, אתה רוצה לבוא? לא. אלון. ניקח את מי הפדיים. יש להם אותו צחוק, זה אחד. אותך, תראה אותה. תראה איך היא מבסוטה. אני בן 72. הלו, לא, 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 לא,